בוקר טוב, מה שלום כולם? במירון, אחרי התוועדות ערב יפה, שהייתה כמובן צולמה ברשת, באתר COL, ואחרי אירועי צמה הנפלאים אתמול ששודרו. אז בואו נעשה איזה לימוד קצר של בוקר. בדרך כלל אנחנו מדברים, דיברנו אתמול ולא מעט, על טמטום הלב, על מצב של אטימות, על מצב שבו הרגשות לא מתעוררים. וכשהרגשות לא מתעוררים אתה לא חי באמת. ודווקא הבוקר אני רוצה לשתף בלימוד שהוא הפוך. לא שהרגשות לא מתעוררים, אלא שהם רצים הרבה יותר מהר והרבה יותר רחוק מכוח השכל. זאת אומרת מה? התבוננת במשהו. הדוגמאות שאני מביא מלימוד הבוקר של אדמו"ר האמצעי, של הבן של הבעל התניא, והדוגמאות שהוא מביא זה למשל, פתאום התבוננת באיזה משהו קצת מפחיד, קצת, והרגשות, רגש הפחד, החרדה, היו מוגזמים לעומת העניין עצמו, היו הרבה יותר קשים. או לפעמים יש לך איזה משיכה לאיזה דבר, חוג גיטרה, איזה עניין מסוים, רואים את זה הרבה אצל ילדים, ופתאום הייתה הגזמה רגשית. מה זאת אומרת הגזמה רגשית? התלהבות והתרגשות, והרבה יותר מהעניין עצמו, כאילו זה קצת היה מוגזם. קצת לא שייך, כאילו קצת, כי מה הבעיה עם הגזמה רגשית? שהרבה פעמים היא מתנפצת על קרקע המציאות. אתה כאילו מתלהב בהתחלה, אבל זה לא אמיתי, זה לא נשען על מחויבות אמיתית, על התמדה, ההתרגשות היא גם קצת מוגזמת. הוא נותן פה עוד דוגמאות, הוא נותן דוגמה על כעס. כאילו זה משהו קטן, עוררת אותו, חשבת עליו, זה התחיל בשכל, התבוננת בו, והתבוננת עוררה בך כעס. כעס קטן, קרה איזה משהו קטן, לא קרה שום דבר, לא צריך להגזים. ומהכעס הקטן הזה נוצרה לך בתוכו איזו התפתחות של כעס, ככה הוא אומר, וכך הוא בשנאה וכעס ורוגז שיגברו בלב הרבה יותר ממידת ושיעור השכל. זאת אומרת מה? השכל פגע, עורר את הרגשות. עשינו כל כך הרבה עבודה, למדנו כל כך הרבה פעמים על איך לעורר את הרגשות כדי לא להיות אטום, כדי שלא תהיה אטימות רגשית. והפעם על מה הוא מדבר? השכל עורר את הרגשות, עשה את העבודה שלו, אבל הרגשות כבר כאילו כמו סוסים שיצאו מהעורבה, ברחו הרבה, בעוצמה הרבה יותר גדולה מהשכל. זאת אומרת, מה אתה כאילו, במקום, טוב, כעס קטן, תעביר הלאה, מה אתה עכשיו נכנסת על זה? על כעס מיד קטנה, נו, השכל התבונן. באמת, עשו לך משהו לא טוב, פגעו בך. נו, איזה פחד קטן, מה הוא אומר? עוד רצון ותשוקה בלב. טוב, קצת התלהבות, תעביר הלאה, אל תהיה כל כולך מונח בזה, וכל החיים סביב זה, וזה מה שאתה חייב עכשיו. ובמקום זה, מה קרה לרגשות? הרגשות ברחו בעוצמה הרבה יותר גדולה. ולמה זה קורה? זה קורה בגלל שהשורש של העולם הרגשי יותר גבוה מהשורש של השכל, וגם יותר עוצמתי מהשורש של השכל. מסבירים בחסידות שעולם הרגשות, השורש שלו יותר גבוה מהשורש השכלי. ולכן לשכל יש כוח, יש אפשרות להחליש מעט את העולם הרגשי. הוא יכול רק להחליש, אבל הוא לא יכול לשלוט בהם באופן טוטלי, לגמרי. הוא כמו רוכב שרוכב על סוס, הוא יכול לכוון אותו, אבל כשהסוס פראי מדי, זה בעיה גדולה. אז מה העצה? בואו ניקח עצה של בוקר, לימוד קצר, מה העצה של בוקר במצב של הגזמה רגשית, במצב שבו אתה כן הצלחת להסיר את החסימה, את הסכר בין השכל לרגשות, הצלחת להסיר את הסכר הזה, אבל הסכר פתאום שוטף אותך והרגשות עומים בלי פרופורציה. אתה רואה את זה אצל אנשים שאמרת להם איזה משהו קטן ופתאום יצאו בלי פרופורציה מההתרגשות שלהם ומהכעס או הזעם או החרדה, כאילו לקחו את זה רחוק מדי, נכון? כאילו אמרת איזה מילה קטנה, לקחו את זה רחוק מדי וההתבוננות יצרה בהם הגזמה רגשית. אז אחת העצות שמביא דווקא בעל התניא היא, תעשה את עצמך כאילו אתה גר בארץ. מה זאת אומרת גר בארץ? שחיתויות שנעשות במקום אחר, זה שיש שחיתויות בחירות בארצות הברית, לא מציעים אותי מדעתי כל כך, לא משגעים אותי, לא מחרפנים אותי כל כך, כאילו זה לא, אוקיי, יש שחיתויות בארצות הברית, כי זה לא שלי. בגלל שאני קצת גר בארץ, זה לא שייך על זה, זה לא ממש נוגע לי. כשמשהו נוגע לך, כשהוא ביישוב שלך, כשהוא קשור למשפחה שלך, זה משגע אותך הרבה יותר, זה מחרפן אותך. כשמשהו אתה מצליח לחלט צעד לאחור, ואתה עושה את עצמך, אני רק עובר פה, זה לא ממש אני, כאילו, לא מכניס את עצמך עד הסוף, אתה מצליח לייצר קצת ניטרול של הגזמה רגשית. זאת אומרת, אתה לא כל כולך מונח, אז אם בפעמים קודמות, בכל כך הרבה הזדמנויות, המטרה היא דווקא להפך, לעורר את ההתבוננות, לעורר את עצמך להתרגש, אז דווקא
במקרים כאלה שבו אתה מרגיש שאין פרופורציה בין השכל לבין הרגשות. שהרגשות בורחים בצורה מוגזמת לגמרי ואתה מתרגש הרבה יותר ממה שצריך, המטרה היא מה לייצר? דווקא טיפה ניתוק קצת, ניתוק שכלי, כדי שישפיע על הרגשות. ואיך עושים את הניתוק הזה? להרגיש את עצמך קצת גר. זה לא כל כך שלי, זה זמני, אני רק עובר פה. ואז כשאתה לא כזה חיונך בתוך העניין, הרגשות גם קצת מתרככים, קצת פחות סוערים בתוך עצמך. אתה מצליח להביא לאיזה רגיעה מסוימת. אתה לא הכל סביבך, וזה לא, זה לא שלך. אתה כמו מתהלך בארץ שהיא לא שלך. אתה רק עובר בה, אתה אורח. וזה יצר אצלך איזה מצב של הרגעת המידות, להתראות ביום שלישי הקרוב בלימודי התבוננות. הנושא בלימודי התבוננות השבוע יהיה כוח הדיבור. עד כמה הדיבור משפיע, למה הוא משפיע, מאיפה הוא מגיע הדיבור, מה העוצמה שלו, איך הוא משנה לנו את, את היחסים שלנו עם הזולת, איך הוא מביע, איך הוא משפיע, איך הוא כלי לשפע, לשפע פנימי, ואיך הוא יכול ליצור גם במצד אחד דיבור בונה ומצד שני דיבור הורס, תוך התמקדות בזוגיות, מה הדיבור עושה בתוך הזוגיות. להתראות, מוזמנים לאתר התבוננות, שיהיה י"ט כסלו שמח, שיהיה הרבה הצלחה ולא הגזמה רגשית, והצלחה בכל העניינים. שבת שלום לכולם.